שיר הדגל הירוק של משמר הגבול ולצידו דגל המדינה על ישיבת עוד יוסף חי ביצהר, היה ברור שאיתם הונף גם עוד דגל, הדגל של שלטון החוק. צו כזה דרקוני שלוקח ישיבה, מפקיע אותה, הופך אותה לבסיס מג"ב, זה באמת רמות חדשות שטרם נראו. הישיבה הפכה למוצב פלוגתי של משמר הגבול בלב יצהר, כדי לאותת שצהל בהחלט לא עובר לסדר היום על השבוע האלים שעברנו בהתנחלות הקיצונית של השומרון. תרגע, תרגע! תפסיק להשתמש באלימות, מה? למה? דור שלם של בריוני תג מחיר גדל בישיבה הזו. צעירים שטופי מוח משכבות מוחלשות מכל הארץ התקבצו כאן לאלימות נגד פלסטינים, וכמו שראינו השבוע, גם נגד חיילים ושוטרים ולוחמי מג"ב. לפני כארבע שנים הוצא לישיבה צו הריסה, השב"כ המליץ להפסיק לתקצב אותה, הצבא קרא לסגור אותה, אבל הישיבה נשארה פתוחה עד לפנות בוקר. כנראה שהתהליך המדיני שברקע מבשיל או משהו, וכרגע מחפשים איך להתיר את דמנו. צו התפיסה שהוציא אלוף פיקוד מרכז ניצן אלון לישיבת עוד יוסף חי הוא לחודשיים. גם כל האזור שלה הוכרז שטח צבאי סגור. בצהל ובשבק בודקים האם מכאן יצאו הפורעים שהחריבו את המוצב הכיתתי של חיילי המילואים, שלמרבה החרפה והביזיון לא נקפו אצבע מול המתפרעים. בשום שלב שהוא לא אימנתי אותם וזה לא תדרכתי אותם על מה יקרה עם מושא ההבטחה שלהם לתקוף אותם. ביצהר נשמר בסך הכל השקט מהבוקר נוכח הפעולה הנחושה הזו. השאלה הערב, האם הצעד יוצא הדופן הזה יסייע בשינוי משמעותי ביצהר? בינתיים ממשיך בית המשפט לשחרר את מעט העצורים שנחשדו בהתפרעויות. זה מחזק רק את הטענה שלנו שהמעצר היה לצורכי ראווה ורבה בלבב, וכדי לספק את הציבור והתקשורת. האם ההשתלטות על הישיבה ביצהר גם תדחף מתונים לזרועות הטרור היהודי, או להפך, תאותת ששלטון החוק שורר גם ביצהר, נראה בקרוב. רון פונדק, מי שהיה מאדריכלי הסכם אוסלו, נפטר.